שנה טובה. אנחנו אחרי יום כיפור, והיום הזה בשביל המון המון אנשים יהודים זה יום של הרהורים של מה אני רוצה בשביל עצמי, בשביל המשפחה שלי, בשביל המדינה שלי, בשביל העם שלי, בשביל העולם שלי, מה אני רוצה בשנה הבאה. כי זה מה שאנחנו מבקשים מאלוקים ביום כיפור, נכון? שהוא ייתן לנו שמחה ופרנסה ואושר ובריאות ובלה בלה בלה. וזה הזמן להרהר על מה אני מתפלל, מה אני מבקשת. גם אנשים שלא בהכרח דתיים לוקחים את היום הזה לאיזשהו חשבון נפש או הסתכלות על המטרות שלהם והיעדים שלהם לשנה הבאה. בשיטת יעד אנחנו דוגלים בגישה מעשית ופרגמטית לעניין הזה. אני אומרת שיהיו מטרות, נעלות, חשובות, טובות, אמביציוזיות, זה טוב. אבל אם אתם באמת רוצים שהם יצאו לפועל, כדאי לפרק אותם לדברים שהם באנגלית, אני קוראת לזה doable, שזה באמת בר קיימה, שזה משהו שאת יודעת שאת יכולה לעשות את זה. לדוגמה, פעילות גופנית. אז הם יודעים, פעם אני חשבתי שפעילות גופנית זה חשוב, זה חשוב לבריאות הנפשית ולבריאות הכללית, אבל אבל זה מאוד, זה משהו משני, ואנשים באמת כשהם מתחילים לאכול בריא, אז הרצון הטבעי להפעיל את הגוף ולהזיז את הגוף בא, וזה נכון. אבל לאחרונה שאני שמעתי על מחקרים מסוימים שבאמת גם לבריאות המטבולית פעילות גופנית היא סופר חשובה. אבל אם בן אדם, נכון, אישה, לא הולכת, לא עושה שום פעילות גופנית, ועכשיו היא אומרת, השנה אני 3 פעמים בשבוע בחדר כושר. נהדר, באמת. וזה באמת המינימום שאומרים שצריך בשביל חיים בריאים. אבל האם זה באמת משהו שהוא אפשרי, שהוא באמת מעשי? האם זה באמת מעשי בשביל אותה אישה להגיע 3 פעמים מאפס, להגיע 3 פעמים לחדר כושר? אולי, אבל אולי פעם אחת. אז מה קורה? אז בשבוע הראשון הולכים, בשבוע השני הולכים, ואחר כך לא הולכים, הולכים רק פעם אחת ולא פעמיים, ואז היא אומרת, אוי, רק הלכתי פעם אחת, אני לא בסדר, אני לא בסדר, אני לא בסדר, בום. אפס, לא עושים כלום, מתייאשים, נכנסים לכזה מין ייאוש כזה, ואני לא בסדר, ואז זה לא עובד, אז בשביל מה, ובלה בלה בלה. אז במקום זה, אולי להתחיל עם מטרה שהיא אפשר להשיג אותה. לדוגמה, אולי אם היא הייתה שואלת את עצמה, אותה אישה, האם אני יכולה להגיע, אני חושבת שלחדר כושר להגיע 3 פעמים בשבוע באופן קבוע, כרגע, עם הלוז שלי והחיים שלי ובלה בלה בלה, זה לא אפשרי. אבל פעם אחת בשבוע זה אפשרי. ימי שני יש לי בערב יום פנוי, אני יכולה ביום שני, ימי שני אחרי צהריים להגיע לחדר כושר. וואלה, פעם בשבוע זה יותר מאפס, נכון? זה פעם אחת בשבוע יותר מאפס. או ללכת 10 דקות ביום, ולא חצי שעה או 40 דקות. זה 10 דקות יותר מאפס. אז אני תמיד, וגם באוכל, אותו דבר. אני תמיד אומרת ללקוחות שלי שבאות אליי להיגמל מסוכר ומאכילה ממכרת, אם זה no way, אז זה no way. אם, אל תגידי לי כן, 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 ואז בראש כאילו לא, לא, לא יקרה. אם זה לא יקרה, נמצא דרך שזה יקרה. אנחנו לוקחות צעדים מעשיים ופרגמטיים, ואז כשהולכים קדימה, יש מוטיבציה להמשיך. כי אם אישה רואה שפעם בשבוע היא מצליחה להגיע לחדר כושר באופן קבוע, פתאום היא תמצא את הזמן לעוד פעם אחת, ואז עוד פעם אחת, ולפני שכאילו, ועם הזמן, זה הופך להיות הרגל של החיים, ואז אפשר להכניס עוד משהו. אז תמיד תמיד כשאתם חושבים על המטרות שלכם, גם אם יש מטרות גדולות, זה טוב, זה מצוין, אבל בדרך חייבים לפרק את זה, חייבים, זה קריטי, לפרק את זה למטרות קטנות, גם באוכל. אני תמיד, כשלדוגמה בשיטת יד, אנחנו לא מתחילים עם כזה sugar detox, עם כאילו הימנעות מוחלטת מכל דבר, דדדדדדד, מהיום אפס. צריך להתחיל לעשות את זה בצורה מקצועית, הדרגתית, כדי שהיא תהיה חוויה של הצלחה, ואנחנו נמשיך. וכאן המקום גם להגיד שאם יש לך מטרה, וכבר הרבה שנים,
ואת לא מצליחה לה, ואת כל פעם מנסה להגיע אליה לבד, ואת לא מצליחה. זה הזמן לבקש עזרה. את תחכי עוד שנה ולנסות לעשות את זה לבד. הזמן עושה את שלו. כל הזמן שאנחנו אוכלות לא בריא, לדוגמה, זה עושה נזקים לגוף. לא להחליט, זה גם החלטה. וזה החלטה לפעמים שגורמת לנזק. אז אם את ניסית, לדוגמה, לשפר את הרגלי האכילה שלך, כבר כמה זמן את מנסה לבד ואת לא מצליחה, זה הזמן לבקש עזרה. לבקש עזרה מבן אדם שמה שהם אומרים נשמע לך הגיוני. זה יושב כאילו על האמת שלך. זה דברים שאת אומרת, וואו, זה ממש, אני מזדהה עם זה. זה מה שחשוב לגבי הבן אדם. ואז לתת לבן אדם את האמון. אז זה מה שאני רוצה לאחל לכם. רוצה לאחל לכם שאיפה שאתם מתקשים, שתוכלו לקבל עזרה. ואיפה שיש לכם מטרות שתדעו לשים אותם בצורה כזאת לתת לעצמכם מטרות שהן ברי השגה. לאושר, לבריאות, להרגלי אכילה בריאים, לבריאות הגופנית, לכושר, לכל דבר שאתם, לפרנסה, למקצועיות שלכם, כל דבר, שאלו יהיו מטרות שהן בר השגה בשבילכם, כדי שבאמת באמת תגיעו בסופו של דבר ליעדים הגדולים. שתהיה שנה טובה ומתוקה ולא מעודף סוכר.